וכאן אני אעצור ואני אדגיש שעל הנכבה ידענו וידעו וסיפרו. והדברים שאנחנו נדבר עליהם היום זה לא דברים חדשים, וההיסטוריונים החדשים הישראלים לא המציאו אותם ולא היו הראשונים שסיפרו אותם, אבל הם היו הראשונים שהקשיבו להם. הפלסטינים כבר מתחילת שנות ה-50 מדברים על הנכבה, המילה הנכבה ניצרת כבר, או בעצם נכנסת לשימוש כבר באמצע המלחמה על ידי קוסטנטין זרק. היא שלחה לי ספר שיצא אז של נתן חופשי. נתן חופשי היה מעין מנהיג רוחני של הפציפיסטים פה בארץ. הוא היה איש העלייה השנייה, כנראה מראשוני נהלל, ובשבילי הספר הזה היה תגלית חיי. אתה זוכר את השם של הספר? בטח, בלב הנפש, יש לי את זה פה. בטח בהתחלה של המלחמה, אם נזכר רגע, זה לא דיונים שהיו מתנהלים ככה ברעש. הדיונים האלה שמדברים על המורכבות, בהתחלה גם כולם מן הסתם היו בהלם, אבל גם הייתה השתקה נורא נורא גדולה, והיה המון פחד להגיד משהו שהוא... להגיד משהו שהוא אחר, להציע איזושהי נקודת מבט אחרת, איזושהי נקודת מבט שמסתכלת משני הצדדים של הגדר ושלא בוחרת רק צד אחד של הגדר. אתה בא מהממסד הציוני... סוציאליסטי, אני. יש לי קצת בעיה להגיד ציוני וסוציאליסטי ביחד, אולי נדבר על זה... לא, זה לא הולך ביחד. לא הולך. בטח שלא, אבל הם ככה הם קראו לעצמם. לא יודע, הדבר היחידי שהיה מזויף אצלם, הכל היה מזויף אצלם. אבל חלק מהדיוק הזה, ואין גם של תדמית עצמית. הם חשבו את עצמם לדוגודרס, רוב האנשים האלה, שעושים טוב. גם אבא שלי היה כזה. אבא שלי למשל לא עצם עיניים אם ידע שיש אנשים בלי עבודה. בגיל 14 מגיעים לחורשת טל ויש שם ערבים. אז כמו שכולם בורחים מערבים, אני מתקרבת לערבים. ופוגש שם בחור שקוראים לו קאמל, הוא היה יותר גדול ממני. הוא התחיל ללמוד סוציולוגיה בירושלים. הדבר הראשון שהוא נתן לי, ספר מעצר בית של רימון דחר אותו לי. וזה משנה לי את העולם.